סדר חברתי. תוכנית העוסקת בסוגיות חברתיות חשובות המשפיעות על חיי החברה בישראל. בסדר חברתי, בניגוד לאלטרנטיבה המוצעת בתקשורת המסחרית, נתמקד באותם אירועים ומאבקים שמנסים להשפיע ולשנות את פני החברה בישראל. מחברה שיש בה גילויי גזענות, פערים חברתיים ותפיסה מיליטריסטית, לחברה שוויונית וסובלנית יותר. בתוכנית הפעם, מאבק משותף של סטודנטים לעבודה סוציאלית והמוקד לביטחון תזונתי למימוש מלא של פרויקט ההזנה, אשר יבטיח ארוחה לכל ילד במסגרת בית הספר. האם מישהו מושפע בכלל מכתבותיו של גדעון לוי מעיתון הארץ, או שהוא בעצם כותב רק לארכיון? מה דעתו של העיתונאי שהפך לגיבור ראשי במחזה מעורר המחלוקת מילות המפתח? הפינה יוצאים לשנות בה נדווח על האופן שאתן יכולות ואתם יכולים לקחת חלק ולהשפיע על המציאות החברתית והפוליטית בחברה שבה אנו חיים. נסיים כמו תמיד עם המבדק התקשורתי. תחילה לפרק החדשות. ביומן הקודם דיווחנו על מאבקם של עובדי מפעל המרצפות אקרשטיין ירוחם, אשר נאבקים בין היתר על הזכות להתאגד. בשבוע האחרון המאבק עלה מדרגה והעובדים השביתו את המפעל והתבצרו בו. העובדים דורשים הכרה של ההנהלה בוועד, קיום מסע ומתן והפסקת הניסיונות לסכל את ההתארגנות. עובדי המפעל שהתאגדו במסגרת הארגון כוח לעובדים, קיבלו את הכרת בית הדין לעבודה בנוגע לזכותם להתארגן ללא תלות בהתארגנויות במפעלי אקרשטיין האחרים. לא ביקשנו אפילו שקל עד אחרי משפט. יש משפט, לא רוצים את זה עכשיו. אנחנו רוצים נציגות לעובדים האלה. לאחר שהשיגו את הפסיקה, ציפו העובדים להתחלת מסע ומתן קיבוצי עם ההנהלה. אך כאמור, ההנהלה בשלה ואינה מכירה בהתארגנות. מליאת הכנסת אישרה ב-17 במרץ בקריאה ראשונה את חוק התכנון והבנייה החדש שמקדם את הממשלה ברוב של 60 תומכים ו-37 מתנגדים. מדובר בהצעת חוק מורכבת בת 250 עמודים עם מאות סעיפים ותתי סעיפים. המטה לתכנון אחראי המשלב מעל 20 ארגוני חברה וסביבה סבור כי הרפורמה הנוכחית תחליש מאוד את איכות התכנון, תפגע במערכת האיזונים שבה ותפגע ביכולת של מערכת התכנון להגן על הצרכים של כלל האוכלוסייה ובמיוחד של קבוצות המיעוט והאוכלוסיות המוחלשות. כמה ימים לפני הקריאה הראשונה בכנסת, יצאו פעילים לסיור קבלנים היתולי עם ביבי נתניהו. גם להכין את הארנקים, להוציא את הארנקים, אני רוצה להזמין את ראש הממשלה, בנימין נתניהו! ים המלח פעם ראשונה, פעם שנייה, 100 שקל נמכר לאחים במבי, האחים במבי, רכשו את ים המלח ב-100 שקלים, והמדינה הרוויחה מזה, חבר'ה. זה מחיר מופקע. כן, אם אתם לא מסכימים איתי, תתרכזו באיום האיראני. תתרכזו באיום האיראני, זה יותר חשוב. רבים מחברי הכנסת ציינו שלא קראו את כל פרטי הרפורמה, אך בכל זאת הצביעו בעדה. בין האישי והפוליטי, סיפורים מדמוקרטיה ישראלית 2010, הוא אירוע שהתקיים בתחילת השבוע על ידי האגודה לזכויות האזרח. תמונת מצב, קווים לדמותה המתערערת ויוזמות לשינוי כיוון לפני שיהיה מאוחר מדי. תנועות השלום, אויבים, אין ספק. מי האויב התורן? ארגוני זכויות אדם וזכויות אזרח. מחר זה יהיה כל אחד מאיתנו. כי בלי דמוקרטיה במדינת ישראל לא תהיה מדינה. זו הנשמה והנפש של המדינה הזאת. לא לגירוש, כן למעמד קבע. 1,200 ילדי מאגרי עבודה אשר נולדו, גדלו והתחנכו בישראל מועמדים לגירוש בסוף שנת הלימודים הנוכחית. בשבת בערב השתתפו בתל אביב רק מאות אנשים בהפגנה שהתקיימה לקראת החלטה סופית על עתידם של הילדים. בתוך שבועות ספורים אמורה ועדה בין משרדית להגיש לשר הפנים אלי ישי ולראש הממשלה בנימין נתניהו את המלצותיה בנוגע לילדים. אני רוצה לומר מכאן לשרי הממשלה, אל תחשבו שהתעייפנו, אל תחיו באשליה שוויתרנו. לא התעייפנו, לא נתעייף, לא ויתרנו, לא נוותר.
בשבת האחרונה עשרות פעילים הגיעו לכפר הבדואי אל הרקיב שבנגב במסגרת אירוע סולידריות שארגן פורום ההכרה כדי להזדהות עם תושבי הכפר הנאבקים נגד גזילת אדמותיהם. בשנה האחרונה החלה הקרן הקיימת לישראל לייער באופן מסיבי שטחים רבים בנגב, ביניהם שטח הכפר אל הרקיב. על אדמות הבדואים נוטעת הקרן הקיימת עצי סרק במטרה לנשל את הבדואים מאדמותיהם ולקבוע עובדות בלתי הפיכות בשטחים, אשר תביעות הבעלות עליהם נידונות כיום בבית המשפט הישראלי. ובנימה זו נעבור לשלומית בפינה החברתית. הצרכים הבסיסיים והתזונתיים של אזרחי ישראל ממשיכים להידחק אל השוליים ואת מקום המדינה ממלאות עמותות לחלוקת מזון. באופן קבוע, לפני חג הפסח, מושמעים תשדירים על הצורך לתרום לעמותות שמקצות חבילות מזון לנזקקים. מעין גלגל קבוע, אם תרצו, של הגדרת מציאות שאינה נסדקת. נמצאת איתנו חלי בוסחיש ססון, סטודנטית לעבודה סוציאלית באוניברסיטת בן גוריון, אשר יחד עם המוקד לביטחון תזונתי וגורמים באקדמיה, שותפה למאבק למען יישום חוק ההזנה. שלום חלי. שלום. לפני שנשוחח, בואו נסתכל על סדר פסח אלטרנטיבי שערכתם מול הכנסת לפני שבוע. מה שנעשה היום בעצם זה אירוע מחאתי בכדי לעורר את חברי הכנסת לתמוך בנושא של הזנת ביטחון תזונתי, שזה בעצם מפעל ההזנה בבתי הספר, שזה אומר שכל תלמיד באשר הוא יקבל ארוחה חמה בבית ספר. לצערי הרב, במסגרת מה שמכונה המדיניות הכלכלית של הימין, ביטלו את ארוחות הצהריים בבתי הספר, והיום ילדים שאין להם פשוט הולכים הביתה רעבים. את המאבק הזה אנחנו התחלנו טרם חוקק חוק ההזנה, ככה שהמאבקים הם דבר שכן מוביל לשינוי, כן מוביל לחקיקה. בסך הכל חוק ההזנה שקיים היום זה חוק שלא היה קיים לפני 4-5 שנים, זה חוק שחוקק ב-2005. אנחנו היינו אלה שנאבקנו כדי שהחוק הזה ימומש. היום קיים חוק, הוא לא קיים בצורה הוגנת, הוא לא קיים בצורה טובה. המצוקה היא הרבה יותר גדולה, ולכן אנחנו חושבים שהמאבק הזה כן יכול להזיז דברים, כן יכול לגרום לשינויים ולו קטנים. האחריות לא צריכה להיות של גופים פילנטרופיים ושל אנשים שעושים מצוות ועושים טובה לאנשים שחיים בעוני. אנשים שחיים בעוני הם חיים במצב הזה כתוצאה ממדיניות חברתית פושעת. יש מיליארדים לתוכניות שהממשלה הזו רוצה לקדם, אבל לדברים בסיסיים, אלמנטריים, להבטחת ביטחון תזונתי לילדים, לזה אין כסף. המדיניות הזו נקבעת על ידי בני אדם, ובני אדם יכולים לשנות אותה. ממשלתנו ממציא כל יום עוד אתגר אסטרטגי, איראן וכיבוש, וצריך לקיים את כל הדברים האלו. רק את עניי עירך, רק את עניי ישראל, אין לו זמן לטפל בהם. בושה וחרפה. שיש אי צדק זה אומר שלא יצאנו ממצרים, שאנחנו לא יכולים לחגוג את חג הפסח. אי אפשר להגיד שזו מדינה יהודית. זו לא מדינה יהודית. מה שעוסקים בכנסת, מדינה יהודית, נישואים אזרחיים לשני לא יהודים שיכולים או לא יכולים להתרתן אחד עם השני. ריבונו של עולם, ממש עוסקים בשטויות. בעיקר, איזה סוג חברה הפכנו להיות. בזה לא עוסקים. בזה מדברים פה בגן עבדים. חלי, עבורי הסרטון הזה ניפץ שלושה דברים. א', שהסטודנטים בישראל רדומים לחלוטין.
דבר שני, שישראל היא חברת שפע, ודבר שלישי, שמה שבוער ומה שצריך להיות על סדר היום החברתי הוא הנושא המדיני. אבל תני לי להתחיל ולשאול אותך, יש ילדים רעבים בישראל? כן, יש בהחלט ילדים רעבים בישראל, יש משפחות רעבות בישראל, יש מאות אלפים של אנשים שחיים במצב של חוסר ביטחון תזונתי ורעב. עד כמה שאנחנו מנסים להכחיש את התופעה ולטעון שבמדינת ישראל של שנת 2010 לא קיימת תופעת רעב, היא קיימת, ואנחנו צריכים להתחיל לפתוח את העיניים ולראות את זה ולראות איך אפשר להתמודד עם התופעה הזאת. את יכולה לספר לנו מה הנזקים של התופעה הזאת? נזקים של חוסר ביטחון תזונתי הם בעצם רבים. זה אומר שאצל ילדים הנזקים הם אפילו מוכפלים, הם נזקים אצל אנשים מבוגרים. זה אומר שילדים לא יכולים להתרכז בלימודים, לא יכולים להתפתח בצורה תקינה, ההתפתחות הקוגניטיבית שלהם נפגעת, המרקם החברתי שלהם, זה שהם חלק מהזרם החברתי הלגיטימי, המרכזי, הם בעצם כתוצאה מהרעב שלהם, כתוצאה מזה שהם סובלים מחוסר ביטחון תזונתי, אנחנו כבר מילדות מדירים אותם ומחלישים אותם. אבל למעשה קיים חוק שאני הבנתי שהקואליציה שלכם בעצם עזרה לכונן אותו, הישג מאוד מאוד גדול, אז מה בעצם הרפורמה שעכשיו על השולחן ולמה, למה היא נדרשת? נכון, בשנת 2004 בעצם חוקק חוק ארוחה יומית לתלמיד. בתוך החוק עצמו בעצם קיימים כמה בגים מבניים, שהרפורמה שאנחנו מציעים עכשיו אמורה בעצם להתמודד עם אותם בגים. אחד הבגים המרכזיים נוגעים לאחריות המימונית, שכרגע האחריות היא בין ההורים לרשות המקומית ולממשלה. הדרישה שלנו שהממשלה תיקח אחריות, תתקצב את החוק הזה, ושלא תשאיר אותו בעצם לאחריות של ההורים, שההורים בעלי הכנסה נמוכה לא יכולים בעצם לממן אותו עבור הילדים שלהם. אכן, נשמע לי בקשה הגיונית, ואני מאוד מקווה שהיא תבוא על תיקונה, והרפורמה תתאפשר כפי שצריך. יותר מ-20 שנה מפרסם העיתונאי גדעון לוי במדורו אזור הדמדומים שבעיתון הארץ סיפורים על המתרחש בשטחים הכבושים. ההנחה כי העבודה העיתונאית כה מאומצת במשך זמן כה רב תגביר את המודעות לעוול הנגרם לפלסטינים ואולי תצמצם אותו ופרחה. כיום הכיבוש עמוק מאי פעם. בימים אלו מוצגת בתיאטרון הסמטה ביפו ההצגה מילות מפתח בכתיבתו של אלדר גלאור בבימויו של מרטין מוגילנר. ההצגה מבוססת על כתבותיו של גדעון לוי, טוקבקים, עדויות ממחסומים והצהרות של דובר צה"ל. לוי עצמו אמר עליה, הצגה הזו גרמה לי להתכווץ. מיד נקיים רעיון עם העיתונאי גדעון לוי, אך לפני כן נצפה בתקציר מתוך הכתבה מילות מפתח. למה אתה לא נותן לו ללכת? זה הבן שלו שם, לזזל. ג'יהד, אני לפני זה לא קראתי אותו. גם לא בגלל איזושהי אידיאולוגיה או משהו, פשוט מתוך בורות או משהו. ופעם אחת קראתי כתבה שלו שקראו לה ג'יהאד מת. וזה היה, לדעתי זה היה שנה לפני שבכלל התחלתי לכתוב את המחזה. והכתבה הזאת הדהימה אותי בגלל לא בגלל מה שמסופר, שחיילים נתנו מכות רצח לילד הזה שעמד בתחנה. אחר כך זה הפך להיות הסיפור המרכזי במחזה. מה שעניין אותי שם זה בעצם היה כל מיני גאפים, כל מיני חורים שחורים בתוך הטקסט. אף פעם לא עניין אותי שום דבר מעבר לתיעוד האנשים, אבל לא רק לשמוע אותם, אלא תמיד היה חשוב לי גם ללכת לזירות למיניהם, לראות מה לא היה לי, כן? עם דם ובלי דם, ועם מוות ובלי מוות, ושגרה וחריגה ותקופות של חצי מלחמה ושלום. אני תמיד הייתי מתבדח שאני כותב רק לארכיון. זו בדיחה קבועה שלי עם הצלם שלי. תמיד אומר לו, אנחנו, מה שאנחנו עושים זה רק בשביל הארכיון, כי אף אחד לא קורא את זה היום. זה לא מנחם אותי שכל זה לצרכי הארכיון, אבל יכול להיות שזה מה שזה. גדעון לוי הוא מילת מפתח, אין מה לעשות. זה כמובן לא מוריד במאומה מהכנות שלו ומהעבודה החשובה שהוא עושה ומהתפקיד החשוב שהוא עושה. אבל זה פשוט התמודדות עם כוחות שהם יותר חזקים ממך. ברגע שאתה הופך להיות מילת מפתח בגוגל, כבר אתה מאבד מהאפקטיביות שלך. Thank you.
עשיתי רק בעצם שני דברים. האחד, לדווח מה יש שם. והשני, לתת דמות אנושית לקורבנות. אבל זה לא יכול להיות תחליף למגע אמיתי. עיתון לא יכול להיות תחליף למגע אמיתי, והמגע האמיתי הזה נפסק לגמרי. הם שם ואנחנו כאן, כמו שרצינו. לא, אבל כן. גם אם לא יישאר אף אחד שיקרא, אני אמשיך לכתוב את כל האמת על המפלצת שמשתוללת כאן. היית הקול המספר של הכאב ושל הסבל ושל ההשפלה, אבל היום אתה כבר לא העיתונאי. היום אתה עוד חלק ממשטר ההפרדה. הכתבה המלאה מוצגת באתר הטלוויזיה החברתית עוסקת במשמעות של הניסיון להעביר עוד ועוד מידע העוסק בכיבוש לחברה שלא מעוניינת לקבל אותו ושאיננה יודעת לאבד אותו. שלום לגדעון לוי, הנמצא במערכת העיתון הארץ. שלום וברכה. אז, האם גדעון לוי הוא מילת מפתח? טוב, לי קצת קשה להשיב על השאלה הזאת. אני אולי האדם האחרון שיכול להשיב על שאלה כזאת. אני נתקל מדי פעם בתופעה, אני לא יודע אם מילת מפתח היא המונח, אולי מותג. אני אפילו לא יודע אם לשמוח עם זה או לא לשמוח, כי זה גם סוגר המון דברים. כי זה תמיד ממצב אותך באותו מקום, צפוי לפעמים, אתה עלול גם להפוך לסטריאוטיפ, זה בעיה. אני לא יודע להתמודד עם השאלה הזאת, כי אין לי שום דרך לבדוק את זה. איך אני אבדוק את זה? ישנה הנחה שאם אזרחי ישראל ידעו יותר ויותר על מה שקורה בשטחים הכבושים, הם יתעוררו לפעולה. האם ההנחה הזו כשלה? זאת שאלה שאי אפשר לענות עליה, כי הם לא יודעים, ולכן אין לנו קבוצת ביקורת. היה לי ויכוח פעם עם אמירה הס, שהיא חושבת שהם יודעים, וגם אם הם ידעו יותר, הם לא השתנו. אני, בתמימותי, במשך שנים חשבתי ועדיין חושב, שאילו הישראלים היו יודעים יותר, או לפחות חלק מהישראלים היו יודעים את מה שנעשה בשמם, המציאות הייתה משתנה. איך אני יודע את זה? כי אני רואה את אותות ההלם שניכרות על פני האנשים המאוד מאוד בודדים שלקחתי איתי במהלך השנים לסיפורים בשטחים, אנשים אינטליגנטיים, אנשים מיודעים שקוראים עיתונים ורואים טלוויזיה, ובאמת אנשים... ההלם שלהם, התדהמה, איך לא ידעתי, איך לא העליתי על דעתי, איך לא חשבתי שזה כל כך גרוע, זה נותן לי פתח של תקווה שאילו הצלחנו בלהביא יותר דברים לידיעתם, מה שנכשלנו כמובן, יכול להיות שהמציאות הייתה שונה. כיום התקשורת הפכה להיות מוצר. יש מהמוצר הזה היצע רב, וצרכן התקשורת הוא חלק מחוויה של צריכת המידע. האם האופן שבו אנחנו צורכים מידע משפיע בעיניך על האפשרות לשינוי חברתי ושינוי פוליטי? תראה, עוד לפני צריכת המידע, בוא נדבר על הגשת המידע. הבעיה היא לא רק צריכת המידע, הבעיה קודם כל מה מוצע לצרכן, לצרכן התקשורת. איזה היצע יש לו? ואין ספק שכמו שאמרת, המפה השתנתה. אני חושב שעיתון כמו הארץ היה הרבה יותר רב השפעה 20 שנה, לפני 20 שנה, ולפני 40 שנה עוד יותר. אני חושב שהשפעת העיתונות המודפסת בכלל, והארץ במיוחד, ירדה מאוד במשך השנים. השפעה במונחים של השפעה על אליטות, לאו דווקא על דעת קהל, אבל על אליטות בוודאי, כי האליטות גם מבינות ש... אם הן צריכות לבחור בין הארץ לבין ויינט, עדיף להם ויינט. גדעון לוי היום, על פי הכתבה, אולי מיואש ומרגיש שהוא כותב לארכיון. אם יחזיר את הגלגל 20 שנה לאחור, האם היית בוחר באותה דרך עיתונאית? אין ברירה אחרת, בוודאי שהייתי בוחר. אני לא מצטער עליו, אני מאוד מתגאה בה. ומה הייתי עושה כתחליף? זאת אומרת, הייתי כתב לעניין תיירות, הייתי כותב על האח הגדול רק. זה הנושא, אין בלתו. הכיבוש הוא הנושא הראשון בסדר עדיפויות בעיניי, והראשון בסדר החומרה של מדינת ישראל. ומכיוון שאין עיתונאים רבים שעוסקים בו, אני לא רואה מצב שלא הייתי עוסק בו, אבל אני גם לא מצטיין, לא מתחרט. זה שהפרויקט הזה לא בדיוק הצליח,
והכיבוש רק מתחזק ב-20 שנה הללו, זה לא אומר שלא היה צריך לעשות אותו. תודה, גדעון. ותודה רבה לכם, ותמשיכו במפעל הזה. ההצגה מילות מפתח כבר עוררה מאומה בשל זכייתה במקום הראשון בפסטיבל אקו. ההצגה מוצגת בימים אלו בתיאטרון הסמטה ביפו. לכו לראות. יוצאים לשנות, מזמינה אותך ואותך להצטרף ולהשפיע על המציאות החברתית והפוליטית בחברה שבה אנו חיים. בפינה זו נציג לאן כדאי לצאת בימים הקרובים על מנת להשפיע, לשנות, להפגין ולמחות, לצאת לפעולה ישירה ואף לרכוש מידע ביקורתי. יוצאים לשנות, הנה מתחילים. בית ספר. נראה שמוסד בית הספר הוא חלק בלתי נפרד משגרת חיינו, עד שאי אפשר לדמיין אחרת. האמנם? האם בית הספר הרגיל שאנו מכירים הוא בכלל מוסד רצוי? ואם לא, האם יש אלטרנטיבה ממשית טובה יותר ללא כפייה, היררכיה וממסדיות? שאלות אלו תעמודנה במרכז הדיון הפתוח שיערך בסלון מזל ביום רביעי, ה-24 במרץ, בשעה 7:30. פרטים נוספים ניתן לקרוא בבלוג של סלון מזל ובפייסבוק. רבות דובר על כך שהשמאל הישראלי צריך להתעורר ולהפסיק להיות לבן כל כך ומנותק כל כך, מהכן שמתרחשות בכל יום מגוון עצום של מצוקות חברתיות, אתניות, מגדריות, מעמדיות ולאומיות. תנועת התחברות תרבות היא ניסיון לכונן ברית שוויונית זו בין מדוכאים ומדוכאות ולהציג אלטרנטיבה שמאלנית אמיתית לסדר הקיים, באמצעות חיבור רעיוני ומעשי של המאבקים השונים. הכנס השנתי של התנועה יערך ביום שבת, ה-27 במרץ, בין 9:00 ל-5:00 בערב, בבית קולות ביפו. פרטים נוספים באתר התנועה ובפייסבוק. החגים בפתח, ומה יותר יפה מלהעניק מתנה שכולה חירות ושחרור משיעבוד אל תנאי העסקה פוגעניים. אחותי, חנות סחר הוגן ברחוב שלמה המלך 4 בתל אביב, מזמינה אתכן ואתכם לרכוש מגוון מארזים ושלל מוצרים. מזון, כלי בית, ארנקים, פסלים, בובות, סבונים ועוד ועוד. אז מי אמר שהדרך לחברה צודקת יותר לא יכולה לעבור בקופה? שוברים שתיקה, עורכים בשנתיים האחרונות ציורים בחברון ובדרום הר חברון, בעברית ובאנגלית, המושכים אנשים רבים. סיורים אלו מעניקים למשתתפים היכרות בלתי אמצעית עם המציאות הקשה באזור והופכים את כותרות העיתונים לחוויה ממשית ומעוררת מחשבה. סיורים לדרום הר חברון יערכו ב-1 וב-4 באפריל וסיורים לחברון עצמה ב-9 באפריל. הסיורים יוצאים מבנייני האומה בירושלים בשעות הבוקר. יש צורך בהרשמה מוקדמת ובתשלום. הסיורים יתקיימו בשפה העברית, פרטים נוספים באתר של שוברים שתיקה. נמצא איתנו ניר גירון, רכז ההפקה של פסטיבל אקטיביזם 2010. שלום ניר. שלום וברכה. ספר לנו קצת על פסטיבל אקטיביזם ומה מייחד אותו השנה. פסטיבל אקטיביזם מתקיים השנה בין ה-20 ל-22 במאי בחניון סעדים בערי ירושלים ליד מושב המנדב. הפסטיבל מתקיים שלושה ימים בשטח הפתוח, יש בו כ-200 סדנאות, הופעות בערבים, תיאטרון, קרקס, תרבות ובכלל עשייה שמעודדת עשייה חברתית וסביבתית. השנה בעצם אנחנו מפיקים אותו אחרי 5 שנים שהוא לא יתקיים, ביוזמה של פעילים בשטח ללא קשר ארגוני מסוים, אבל בעצם יוצרים מסביב זה קואליציה של כ-100 ארגונים שונים עד כה. אז באיזה אופן אתה חושב שהפסטיבל מקדם או מעודד עשייה חברתית? דבר ראשון זה המפגש האנושי. בעצם זה שאנחנו יוצאים ופוגשים עוד אנשים שעושים כמותנו, עושים דברים אחרים, זה מעודד אנשים שלא נחשפים לעשייה הזאת לפעול. הפסטיבל פונה גם לקהל רחב שהוא לא פועל ביום יום ומחפש לאן לחבור בשביל לעשות. מעבר לזה, יש לנו גם סדנאות שיהיו בפסטיבל, שהמטרה שלהם לקדם יזמות חברתית וסביבתית, לתת כלים לאנשים שרוצים לפעול, ומעבר לזה גם ההיכרות. יש שם 100 ארגונים, כמו שאמרתי, ועוד יוזמות שונות שהם לא ארגונים מוכרים בהכרח, ואנשים יבואו ויכירו את התעשייה הזאת ויוכלו למצוא את המקום שלהם בתוך הפעילות. אז זה אומר שמי שבעצם משתתף בפסטיבל הוא גם מרים אותו או ממש יוצר אותו. בהחלט. שזה מאוד מעניין. איך אתה חושב שהפסטיבל הזה באמת יעודד לעשייה בעתיד או... עצם זה, עצם הרעיון הזה, שמי שבא לפסטיבל לוקח חלק, זה אמירה. אתה לא צורך את המציאות, אתה אחראי על המציאות שאתה נמצא בה.
ומעבר לזה, הפסטיבל גם נותן מרחב של למידה, של המון סדנאות, כמו שאמרתי, וגם מקום של היכרות עם המון אנשים שונים, וארגונים ופעולות יוזמות שונות שנעשות ברחבי הארץ ובאזור, באזור כולו. וככה בעצם אתה לומד מה קיים, ואתה יכול למצוא את עצמך שותף לעשייה כזו או אחרת, או אפילו ליזון דברים מעצמך, מעצם זה שאתה פוגש אנשים חדשים, שיתופי פעולה חדשים וכן הלאה. טוב, תודה רבה ניר. אנחנו גם נעקוב אחרי המשך ההתפתחות של ההפקה של הפסטיבל, וכמובן נבקר בו. עד כאן בפינה יוצאים לשנות, ארגונים, פעילות ופעילים מוזמנים לפנות לטלוויזיה החברתית באמצעות כתובת המייל ולספר על אירועים, הפגנות ופעולות ישירות כדי שנידע עליהם באמצעות התוכנית. לא נסיים את סדר חברתי לפני שנאמר כמה מילים של ביקורת על התקשורת הישראלית. כמעט שבועיים חלפו מאז פרשת אישורי הבנייה לשכונת רמת שלמה במזרח ירושלים, והאש מסרבת לדעוך. תקריות חוזרות ונשנות ברחבי השטחים הכבושים מזכירות לנו את חבית הנפץ שנדלקה ומאיימת להתפוצץ בזמן הקרוב. התקשורת יודעת כנראה מי השם, והיא טורחת להזכיר לנו שוב ושוב, בחירי החמאס נחושים להבעיר את ירושלים, מזהירה הכותרת במעריב. הפלסטינים מאיימים, מפחידה הכותרת בישראל היום. וישראל, היא לא יודעת בכלל מאיפה נפל הדבר הזה עליה, היא הרי לא עשתה שום דבר שיבעיר את השטח. חודשים ספורים של שקט כנראה השכיחו מעיני התקשורת והציבור את העובדה שהכיבוש לא נגמר, אלא ההפך, הוא רק הולך ומחריף בשקט, תוך כדי הפרחת סיסמאות חלולות על הקפאה, ממשיכה ממשלת ישראל את הבנייה והיהוד בשטחים הכבושים בכלל, ובמזרח ירושלים בפרט, תהליך שהתפוצץ עם היוודע האישור לבניית 1,600 יחידות דיור בשכונת רמת שלמה. אבל למה לתת לעובדות לבלבל אותנו כשאפשר להמשיך לדבר על הסתה, הצסה ואיומים מצד הפלסטינים? ובהקשר דומה, בשבוע שעבר הגיע לביקור היסטורי בישראל נשיא ברזיל. בימים שבהם ישראל נמצאת בשפל דיפלומטי חסר תקדים, מגיע לארץ לראשונה בהיסטוריה נשיא המדינה החמישית בגודלה בעולם ואחת המעצמות הכלכליות העולמיות. הוא מצהיר על כוונותיו לעזור לפתרון הסכסוך ואף נואם בכנסת נאום נלהב שבו הוא מגן על זכותה של מדינת ישראל לחיות בביטחון כמדינה יהודית. אך נדמה שכל העובדות הללו לא עושות רושם על התקשורת בישראל. עיתון מעריב, למשל, בוחר לחנות את הנשיא ידידו של אחמדינג'אד, למחות על סירובו לבקר בקבר הרצל ולתהות על כוונתו לבקר דווקא בקבר של יאסר ערפאת. גם הכותרת בפורטל וואלה מזכירה לנו מה חשוב באמת ומזדעקת. נשיא ברזיל מסרב לעלות אל קבר הרצל. בעיתונים שכחו כנראה לדווח על מספר עובדות. האחת, שאחמדינג'אד, אותו ידיד של נשיא ברזיל, גורש בשריקות בוז מהפרלמנט הברזילאי אך לפני חודשים ספורים, ולא הורשה לנאום בו. השנייה, שהביקור בקבר הרצל הוא הנחיה חדשה שהוציאה הכנסת לביקור מנהיגים זרים, ונשיא ברזיל דווקא ביקר ביד ושם כנהוג. השלישית, שעם רקורד ביחסי חוץ כמו שיש לישראל, אולי עדיף לשתוק ולסמוח על ביקור של אישיות כה בחירה בישראל, במקום להתעסק בזוטות. עד כאן סדר חברתי להפעם. אנו מקווים שיצרנו עניין וסיפקנו מידע אלטרנטיבי שאינו מקבל ביטוי בתקשורת הנפוצה. נשמח לקבל התייחסות ולהשיב על שאלות. פנו אלינו דרך המייל או הגיבו באמצעות הטוקבקים בכל מקום שתמצאו את התוכנית. שיהיו לנו מאבקים מוצלחים ולהתראות בתוכנית הבאה.